אוקיי, אז בסוף התחרות שלי בגן יבנה, אנחנו בגן יבנה כבר, אמא שלי כבר הגיעה לשם בטוח, הנה מים, החלפנו מקומות, אני עכשיו ליד החלון. אוקיי, עכשיו השעה 7:55, זאת אומרת שאנחנו בנסיעה כבר שעה ו-20 דקות. אוקיי, אז כל השעה אני אתן לכם בהילוך מהיר. הגענו לתחרות! נתקענו. אני על 5%, אז לא נראה לי שאני אספיק לצלם הכל, אבל בגלל זה אני מצלם את השעה. טוב, ביי. אני אצלם לכם בתחרות. אמא שלי תצלם, ביי.